ויעל משה אל ההר, ויחסען את ההר, ויסקום כבוד אדוני אל הר סיני, ויחסהו ינון ששת ימים, ויקרא אל משה, ביום השביעי מתוך הענן, ומראה כבוד אדוני, כאש אוכלת בראש הר לעיני בני ישראל. ויבוא משה בתוך הענן ויעל ההר, ויקי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני, הרי קרות המלך צדקיהו מרית את כל העם אשר בירושלים לקרוא להם דרור לשלח איש את עבדו ואיש את שכחתו, העברי והעברייה חופשים לבלתי עבוד בם, ביהודי אחי הוא איש, וישמעו כל השרים בכל העם אשר באו בברית לשלח איש את עבדו ואיש את שטחתו חופשים לבלתי אבו במות וישמעו וישלחו וישובו אחריהם וישיבו את העבדים ואת השפחות אשר שלחו חופשים וישבשום לעבדים ולשפחות. ויהי דבר אדוני אל ירמיהו מאת אדוני לאמור, הוא אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי קראתי ברית את אבותיכם ביום הוציא אותם מארץ מצרים, מבית עבדים לאמור, מקץ שבעת שנים, תשלחו איש את אחיו העברי, אשר ימהן לך בעבדך שש שנים, ושלחתו חופשי מימה, ולא שמעו אבותיכם אליי, ולא חיתו את אוזנם, ותשובו אתם היום, ותעשו את היסר בעיניי לקרוא דרור איש לרעהו, ותכרתו ברית לפניי מבית אשר נקרא שמי עליו, ותשובו, ותהללו את שמי, ותשיבו איש את עבדו ואיש את שטחתו, אשר שלחתם חופשי לנפשם, ותכבשו אותם, יופ להם, לעבדים ולשפחות, לכן. כך אמר אדוני, אתם לא שמעתם אליי לקרוא דרור איש לאחיו ואיש לרעהו, הנני קורא להם דרור נאום אדוני אל החרב אל הדבר ואל הרעב, ונתתי אתכם לצרבה לאכול מלכות הארץ, ונתתי את האנשים העוברים את בריתי אשר לא הקימו את דברי הברית אשר קראתו לפניי, האגר אשר קראתו לשניים, ויעברו ואין בתרף שרי יהודה ושרי ירושלים
הסריסים והכהנים, וכל עם הארץ העוברים, בין בתרי העגל, ונתתי אותם ביד אויביהם, וביד מבקשי נשם, והייתה נבלתם למאכל, לעוף השמיים ובהמת הארץ, וצדקיהו מלך יהודה. וצרב אתם ביד אויביהם ובדיד מבקשי נשם ובדיד הל מלך בבל העולים מעליהם הנני מצווה נאום אדוני השיבותים אל העיר הצוד, ונלחמו עליך, ולחדוע, ושרפוע באש, ותרי יהודה, אתם שממה מעין יוסף. כה אמר אדוני, אם לא בריתי יומם ולילה, וכות שמיים בארץ לא שמתי, גם שרה יקות, ברביד עבדי. ממס מקחת מסרו מושלים אל זרע אברהם יצחק ויעקב כי יפשי בית שבותם והמתים פועלנו אדוני צבאות